אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר אל משה, בוא אל פרעה. בוא. לא אמר לו לך אל פרעה, אמר לו בוא אל פרעה. בוא כאילו, בוא איתי יחד. הארמון של פרעה היה מלא מלא בטומאה. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא, אני כאילו עשיתי שמה טיהור, ניקיתי את המקום, אני בא איתך יחד, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. וממילא אומר לו, אם תראה כמו שאני ירדתי, אני גבוה מעל גבוה, ואף על פי כן ירדתי למטה, וכל זה עשיתי למען שיתי אותה ילד בקרבו, אז אתה תיקח מוסר השכל גם כן, ותראה למען תספר באוזני בנך או בן בנך את אשר התעללתי במצרים. לא תגיד, אני גבוה, זה לא מתאים לי עכשיו לפי רום מעלתי לספר את הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה. מה אני עכשיו צריך לשבת ולספר לילד קטן לפי הרמה שלו, לפי זה שלו, אני צריך לספר לו? לא מתאים לי, אני צריך עכשיו, אני כבודי בעליונים. לא, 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 תראה שאני גם כן הייתי למעלה והלכתי אל פרעה ועשיתי את זה. גם אתה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי. סיפרתי לכם שהיה בישיבת פוניביץ' דוד פוברסקי, אבא של רבן דוב פוברסקי, שהיום הוא ראש ישיבה בפוניביץ', שיהיה בריא. אבא שלו היה רב דוד פוברסקי, ורב דוד פוברסקי היה לו מנהג שנים רבות שהוא היה הולך לישיבה, היה קם ב... השמור את הבוא אמצע הלילה, בשלוש לפנות בוקר בערך היה הולך לישיבה והיה יושב ולומד שם עד הבוקר. זה היה שנים, היו אומרים שאפשר לכוון את השעון לפי הזמן שהוא מגיע על הזה. שלוש לפנות בוקר, תראה, באותו דרך, באותו זמן, באותו כל יום קבוע, קיץ, חורף, יהודי מבוגר, נפטר בגיל 96 בערך, והיהודי לא שינה מסדר יומו עד ימיו האחרונים, כל יום קבוע. אחי סיפר לי שהוא היה הולך שם בשביל שמוביל לכיוון ישיבת פוניביץ', והייתה תקופה מסוימת שהיה איזה נטיפות בין, לא יודע מה, בין קבוצה של רבנים, לא יודע מה, אבל הוא אמר לי שהיו כמה בחורים חצופים שהם אמרו, אנחנו נחכה לו לרב, כנראה שהוא צידד בעד איזה רב, נחכה לו לרב, וכשהרב יעבור פה באמצע הלילה אנחנו נשפוך עליו כמה כוסות מים או משהו. אמר שהרב עבר שם, וכשהוא הגיע לאותו מקום שהבחורים היו, אז הם שפכו עליו מים. הוא אמר, הוא אפילו את הראש לא הרים כלפי מעלה, זה פשוט לא הזיז לו. אז שפכו עליו כוס מים, אומר, הוא המשיך לישיבה כרגיל, וישב ולמד, כאילו לא קרה כלום. לא, פשוט, תראה מה זה, מלמד שלא שינה, מגיד שמחו שלא שינה. אז הוא אומר, שהרב דוד פוברסקי אמר, הוא היה יושב למטה בישיבה, ולמעלה, בעזרה, אז היה רבי חזקאל לוינשטיין. רבי חזקאל לוינשטיין היה ידוע שהוא יסוד באמונה. כמה שהוא היה מדבר על אמונה והיה מגדיר את זה חזק, אז רבי חזקאל לוינשטיין, המשגיח של ישיבת פוניביץ', שהיה יושב למעלה, היה למעלה בעזרת נשים, והיה מסדר את הספסלים של בית המדרש, מסדר אותם בצורה כאילו שהים נקרע לשתיים, והיה עובר בין הזה, והוא מדמה בעצמו, כאילו עכשיו הוא עובר בין הים. והוא היה אומר את השירת הים, ככה בקול רם, לא יודע, כל יום, אבל לא מתכנס, כי אמר, שכשהוא שומע את רבי חזקאל לוינשטיין אומר את השירת הים, הוא אומר, אני מרגיש קר, אני מרגיש שמה שקפו תאומות בלב ים, אני מרגיש את הקור בעצמות. תראה, הוא חי את זה, הוא מרגיש את זה ככה, אמת לאמיתה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך. למה צריך לספר באוזני בנך ובן בנך? אז ראיתי שהרב שך אומר שהתורה גילתה לנו יסוד גדול. כמו שהאדם אוכל, כמו שיש לאדם את צורכי הגוף, כך גם יש את צורכי הנפש. גוף, אתמול אכלתי, אתמול ישנתי, זה לא מזיז לי להיום. היום הגוף רעב, היום הגוף עייף. זה לא משנה שכבר הוא אכל, אבל הוא אכל טוב, ארוחת דשאלה, זה לא מזיז. הגוף עוד פעם חוזר ונהיה רעב, הגוף עוד פעם נחלש, צריך מנוחה. הוא אומר, תדע לך שבכוחות הנפש, ככה זה. שמעת פעם איזה שיעור באמונה, התחזקת מאוד. ומה אתה חושב, שזה יעזור לך עד 120? אתה צריך עוד פעם, הנפש צריכה את זה. כמו הגוף, ככה הנפש. אז הוא אומר, ותדע לך. וכמו שיש אדם, שהוא מסתפק במועט, אוכל שתי ארוחות ביום, זהו, מספיק לו.
יש אדם שהוא חלש יותר, יש אדם שהוא חולה, כל שעתיים צריך לאכול. הוא אומר ככה הנפש, יש אדם שהוא ישמע ככה שיעור באמונה פעם ביום, זה מספיק לו. ויש אדם שלא מספיק לו, הוא צריך את זה, כמו כל פעם הוא צריך את זה, כל פעם הוא צריך את זה. והראיה, הוא אומר, תראה, הנה אדון פרעה הרשע, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני הכבדתי את ליבו, תראה, שכשבאה המכה, אז הוא פתאום, כבר הוא מרים ידיים, הוא אומר, זהו, קומו צאו. רק עובר את המכה, ויכבד לב, ויכבד ליבו ובעבדה. תראה איך שהוא מקשה את ליבו. ואתה רואה מה זה? זה כמו אנטיביוטיקה שעזרה רק לשבעה ימים, אחרי שבעה ימים חזר לו החולי. הוא אומר, ככה התורה שלנו זה תורת הנצח, זה לא סתם. והתורה מלמדת את האדם, תדע לך. לא תגיד, אני למדתי פעם, אני יכול לסמוך על מה שלמדתי בילדותי, וזהו. אדם צריך תמיד לחדד את העול מלכות שמיים שלו, ואת האמונה כל יום, וכמה פעמים? כי המבחן בשעת המעשה, אם הוא לא יהיה חזק, אז הוא יכול לבוא ולשאול ולהתרעם ולערער. האדם צריך להיות ישר ולדעת שמה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הטוב. החתם סופר אומר בפרשה שלנו דבר נפלא. אומר, מה תספר באוזני בנך ובן בנך? אתה יודע מה תספר? את אשר התעללתי במצרים. מה זה אשר התעללתי? רש"י אומר, שיחקתי. שיחקתי במצרים. אומר, בוא תראה מה היה המשחק שהיה פה. אבל זה משחק שמתפרס על פני יותר מ-210 שנה. שכל כך נהניתי, ראיתי את החתם סופר הזה השנה. עם ישראל ירדו למצרים, יעקב ירד למצרים. כשיעקב ירד למצרים, היה רעב בארץ. כתוב, וכל הארץ באו מצרימה ככבד הרעב. מכל הארצות מסביב באו למצרים. כמו שמבואר בפרשת מקץ. בפרשת ויגש כתוב, יוסף קנה את כל מצרים, קנה אותם לעבדים לפרעה. כולם עבדים, מקנת כסף לפרעה. יעקב נפטר, אחרון השבטים נפטר, ומתחיל השעבוד. ואז מתחיל סימן שאלה גדול. מי זה היה פרעה, אדון פרעה הזה? הרי נוח קילל את חם. ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. שם ויפת קיבלו ברכה. יפת אלוהים ליפת וישקול בעבדי שם. אז הוא אומר, תראה מה קרה פה. עבד כי יירש ושפחה כי תירש, עבד כי ימלוך ושפחה כי תירש גבירתה. חם, מצרים שהוא, ובני חם, כושו מצרים ופות וכנען. מצרים זה הבן של חם, שהוא קיבל כללה, עבד עבדים יהיה לאחיו. פתאום הוא נהיה מלך, מולך בכיפה. ובני, אנחנו, שאנחנו באנו משם, אנחנו צריכים להיות עבדים שלו. אומר, 210 שנה, אנשים חושבים, תראה, זה משהו פה לא בסדר. הקדוש ברוך הוא, תראה, אני לא, אין לי פה משהו, אבל יש לי פה השגות, אני לא מבין מה שאתה עושה פה. זה בדיוק הפוך ממה שכתוב בתורה, ריבונו של עולם, זה תורת הנצח. עבד עבדים יהיה לאחיו. אני העבד שלו, 150 תינוקות שוחט בבוקר, בערב, 86 שנה הוא משעבד בהם בקושי. ריבונו של עולם, מה זה? הוא אומר, אלה האנשים שהיו במצרים בשנים הראשונות, שהם לא הגיעו לתקופה האחרונה, אז באמת הם עמדו עם סימן שאלה גדול, הם לא הבינו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל באמת, אלה שיצאו ממצרים, אז הם הבינו שכל זה היה תרגיל גדול. כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח שאחריכם יצאו ברכוש גדול. אם עם ישראל לא היה רעב, אז לא כולם היו באים לקנות אוכל ממצרים, הקופה של המדינה לא הייתה מתעשרת, הייתם יוצאים ברכוש רב, אבל באופן יחסי למה שיש למצרים. אבל הקדוש ברוך הוא רצה להיטיב לך באחריתך, אז הוא עשה שיהיה רעב, וכולם ישתעבד, כולם יבואו, ואין מה לעשות, צריך לקיים את גזירת בין הבתרים, אבל כל זה תראה, זה רק בשביל להיטיבך באחריתך, להיטיב לך בסוף. רק תחכה בסבלנות, כמו שאומר השפת אמת, והאלוקים יבקש את הנרדף. הוא אומר, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא מבקש מהנרדף? סבלנות. חכה קצת בסבלנות, אתה לא מבין מה שאני עושה עכשיו. זה נראה לך שמה שאני עושה עכשיו זה רע ומר, וכל התמונות הכי שחורות שיכולות להיות. חכה קצת, בסופו של דבר הפאזל ייגמר, ואתה תבין בדיוק איך שכל דבר הוא... אין מקום יותר טוב ממנו. אומר, זה אשר התעללתי במצרים, שיחקתי, זה מלשון רשע שהשעה משחקת לו. פרעה היה רשע שהשעה משחקת לו, אבל הקדוש ברוך הוא שיחק איתו. הרים אותו למעלה, ומסגיל הגויים ויעבדם. הוריד אותם למטה, אחרי שהוא הרים אותם למעלה. דוד המלך אומר, דימינו אלוהים חסדיך בקרב יחדיך. אז אומר, הדגל מחנה אפרים, אומר בדרך רמז, דימינו אלוהים, אבל חסדיך בקרב יחדיך. דימינו אלוקים. אלוקים זה מידת הדין. אני ראיתי איזה דבר, ובאמת חשבתי זה מידת הדין. דימינו אלוקים.
דוד המלך אומר, אבל תדע לך באמת, זה הסליחה בקרב וחליך. זה חסד. זה חסד עצום מה שקדוש ברוך הוא עשה לך. אבל אתה לא מבין. אתה לא מבין. אתה לא סגן ולא... העיניים שלך מצומצמות, זה כמו האדם שהולך לאופטיקאי, הוא צריך מספר 8 ושם לו מספר 1. אתה רואה משהו? לא. שם לו מספר 3, אני רואה צלליות שחורות, אבל אני לא רואה את המספר. שים לו מספר 8, אז עכשיו אני רואה טוב. לא תמיד, הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו שאדם יראה מה שטוב לו. לפעמים אדם לא רואה, הוא רואה משהו צלליות. והוא צריך לשים את המשקפיים של האמונה ולדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטוב לו, זה רק להיטיב לו. אנחנו לא תמיד רואים, אתה לא רואה, לא ביקשו ממך שתדע. זה לא כאן, יש הרבה תקופות שאדם צריך לעמוד בשיניים, אבל אדם שכמו שאמר, כמו שאמר שהמשך אמר, אדם שתופס את עצמו ויודע שזה לא פעם אחת וזהו, להכניס ולהכניס ולהכניס וכל הזמן להזריק לעצמו אמונה, אז כשמגיע לו שעת המעשה, אז הוא יכול לעמוד ולהגיד, ריבונו של העולם, צדיק וישר, והקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, והכל טוב והכל חסד. אבל אלימלך בידרמן סיפר שהיה יהודי, יהודי עשיר גדול בארצות הברית, שהיה מקבל אנשים שיבואו אצלו, שבאים שאוספים אצלו תרומות, אז אנשים באים אצלו והוא נותן להם, מחלק לכל אחד לפי מה ש... לא יודע, לפי כל אחד, לפי מה שנראה לו. אז הוא סיפר, הגיע אליו איזה יהודי אחד מארץ ישראל, וכנראה שלא עם הרבה, עם הרבה חוכמה גדולה, תכף תבינו למה. והראו לו את הדרך, הראו לו את הבית, בית ענק, מסדרונות גדולים. אז יש שלטים, כשהוא לא התבלבל, אז יש שלטים, בעל הבית, חץ, בעל הבית, ימינה, שמאלה, למעלה, והוא הולך בדרך, בארמון, בבית, עולה ימינה, שמאלה, עולה במדרגות, עד שהוא הגיע לחדר שכתוב שם בגדול, שלט בעל הבית, דפק, נכנס, בלי קבלת רשות, רואה את הבן אדם יושב שם על כיסא רם וניסה, ואומר לו, תגיד לי, אתה בעל הבית? צועק עליו. הוא הרים עיניים, הוא לא רגיל שצועקים עליו. הוא מסתכל, אומר לו, כן, מה אתה צריך? אומר לו, אתה לא מתבייש? אתה קורא לעצמך בעל הבית? בעל הבית זה הוא, זה לא אתה. הוא, בהתחלה הוא אומר, היה באנו לתפוס את הבן אדם, תלך עכשיו לכל הרוחות, לא רוצה לראות אותך, דולר לא תראה ממני. אומר, אבל תראה, הבן אדם צודק. מה אתה נלחם עם האמת? אז הוא תפס את עצמו, אמר לו, בגלל שאמרת לי דבר שהוא אמיתי, אני נותן לך פי 10 ממה שהייתי נותן לך. כתב לו, לא יודע, כתב לו סכום מכובד, וההוא יצא. אז הוא אמר, תראה, הבן אדם הזה צודק. אמר לכולם, תחליפו את כל השלטים, כל מקום שכתוב בעל הבית, תכתבו מנהל. יש בעל הבית לעולם. אני מנהל פה בבית, מנהל את האחוזה. אבל בעל הבית זה למעלה. אומר שעברה תקופה מסוימת, הייתה לו עוזרת גויה בבית. והוא רואה יום אחד במצלמות, שיש איזה פיצוץ, ויש זרימה של מים, ונהרסים לו שם הדברים. אז הוא מיד קרא למשרתת, לעוזרת, שתבוא, תפנה, תעזור. היא עשתה כנראה קולצים, ולא רצתה. והוא כעס מאוד, והוא החליט שהוא מפטר אותה ושולח אותה ולא יעזור שום דבר. פיטר אותה, שלח אותה, באו אנשים אחרים, ניקו, סידרו, עזבו, טוב. והיא חזרה הבית, ממש כנראה פגועה, בוכייה. בעלה היה גוי, חמום מוח, תפס נשק, רק עכשיו ילך לטפל בו. רק תגיד לי מי זה. אמרה לו, זה הבעל הבית שלי. הוא הגיע לשם, רואה שלט מנהל ימינה, מנהל שמאלה, מנהל ימינה, שמאלה, עד שהוא הגיע לחדר, מנהל. פתח את הדלת, הוא מסתכל, רואה את בעל הבית. אומר לו, תגיד לי מי פה בעל הבית. אומר לו, מצביע לו למעלה. אז הוא חשב שכאילו צריך לעלות עוד קומה. אז הוא סגר את הדלת, עלה עוד קומה, הוא כבר אחז, רמה, הבין מה קורה. ישר הזניק משטרה, תפסו אותו. הוא אומר, תראה מה זה. אני קיבלתי סטירת לחי, שמישהו בא ואמר לי, צעק עליי, מה אתה בעל הבית? אתה לא בעל הבית, יש בעל הבית לעולם. החלטתי לשלוח אותו, ואז הוא היה חוטף סטירה יותר כואבת, שהיה אז היו, השם ישמור היה, מה יכול לקרוא לו. אומר, תראה, שהקדוש ברוך הוא כבר מסדר את כל העניינים, והביא לך פה איזה בן אדם, שיצעק עליך, אבל הסטירה הזאת, בסופו של דבר זה מה שיציל אותך. בן אדם צריך להגיד להשם תודה גם על הסטירות שלו, זה לא רק על ה... ולדעת שזה יסוד הבריאה. הרמב"ן, בראשון,
בסוף הפרשה שלנו, הרמב"ן אומר, הרמב"ן מעריך מאוד בפרשה של התפילין. מי שרוצה שיקרא, זה לשונות של ראשונים, אבל רק שתי שורות בלשון של הרמב"ן. לפיכך אמרו, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שכולם חמודות וחביבות מאוד, שבכל שעה אדם מודה בהם לאלוקיו. וכוונת כל המצוות, שמעו עכשיו מה שאומר הרמב"ן, רבנו משה בר נחמני, כוונת כל המצוות, שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא בראנו, והיא כוונת היצירה. כל המצוות שאדם עושה, כוונת כל המצוות, שנאמין באלוקנו ונודה לו, נודה אליו שהוא בראנו, והיא כוונת היצירה. זה בשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם, הוא רוצה שאנחנו נודה לו. תשמעו איזה מילים, שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה, ואין אל עליון חפץ בתחתונים מלבד שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו. אין לקדוש ברוך הוא חפץ, הקדוש ברוך הוא לא צריך כביכול את כל המשהו, הוא לא צריך חוץ מזה שהאדם מכיר את הבורא ומודה לו, ריבונו של העולם, תודה לך, בשביל זה הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. זה כוונת כל המצוות, זה הכוונה, זה היסוד האמונה שאנחנו צריכים לדעת ולספר באוזני בנך ובן בנך. רציתי, רק שנייה, אני אסיים. רציתי להראות לכם עוד שני דברים נפלאים. כתוב, אתם לבד תשימו לב, תראו איך שהפסוק, איזה כפילות לשון יש בפסוק. כתוב שבמכת הארבה, ויית משה את מטהו על ארץ מצרים, טוב, שימו לב, ויעל הארבה על כל ארץ מצרים, וינח בכל גבול מצרים, כבד מאוד, לפניו לא היה חן הרבה כמוהו, ואחריו לא יהיה כן, ויחס את עין כל הארץ, ותחשך הארץ, ויאכל את כל עשב הארץ. אני לא מבין. ויעל הארבה על כל ארץ מצרים. נו, אם הוא עלה על כל ארץ מצרים, אז הוא נח בכל גבול מצרים. ודאי, מה אתה צריך להגיד לי עוד הפעם? ויעל וינח. דבר שני, בפסוק השני, ויחס את עין כל הארץ, מה יקרה אם אני אחסה פה את הפלורוסנט? אז יהיה פה חושך. למה צריך להגיד, ויחס את עין כל הארץ, ותחשך הארץ? ודאי, אם אני מכסה את השמש, אז כל העולם חשוך. אני צריך להגיד, חיסיתי את השמש וחשך העולם. והתניא, זה אחד תלוי בשני. אומר הבן של בני יששכר, צמח דוד, הבן של בני יששכר. בני יששכר היה רבי מלך מדינות. אומר פשט נפלא. בעל התורים אומר, וינח, המילה וינח כתובה בתנ״ך פעמיים. כאן, וינח, וינח ביום השביעי. אומר בעל התורים, מתי יעלה נח, מתי הארבה נח? בשבת. וינח הארבה, מתי וינח? ביום השביעי. אומר, ביום השביעי המכה הזאת הייתה שישה ימים, כי בשבת הארבה לא אכל, הוא היה בשביתה. אז אומר, ויעל הארבה על כל ארץ מצרים. מתי? וינח בכל גבול מצרים, זה היה בשבת, וינח וינח. אבל בשבת הוא עוד לא אכל כלום. אז אומר, ויחס את עין כל הארץ. הוא נח, הוא בא לפה, מרוב שהוא היה כל כך הרבה, אז הוא כיסה את עין כל הארץ, אבל הוא עדיין לא אכל. אבל כשבתחשך הארץ, כשכבר נהיית את הכוכבים, וחשכה הארץ, אז הוא התחיל את העבודה, אז ויאכל את כל עשב הארץ. אז זה פשט יפה שאומר הצמח דוד. ופירוש אחרון, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר נא באוזני העם וישאלו איש מעת רעהו, ואישה מעת רעותה, כלי חסד וכלי זהב. למה וישאלו? למה לא לקבל מתנות? אתה יודע, כבר תוציא מהגויים, תחלוף מהם כמה שיותר. תן להם, תבקש מהם בקשות, למה וישאלו? והשאלה, אדון נותן מאה. ודבר שני, מה זה שני? זה כבר נס. כי כתוב, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. הפך ליבם, הרי כתוב, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבודה. אחר כך, השאילו להם ברצון. דבר שני, כתוב שהם כן השאילו להם, כתוב שהם הלכו ועשו, וישאילום. אומרת הגמרא בברכות בדף ט', מלמד שהשאילום בעל כורחם. יהודי היה בא לבקש חליפה, נותן לו שתי חליפות. למה? ממתי הגוי נהיה אוהב כזה שהוא נותן לו שתי חליפות? מה? השאילום בעל כורחם. היהודי אומר לו, לא, אני לא רוצה. לא, תיקח. מה העניין של הגוי שהוא נותן לו את החליפה הזאת בעל כורחו? אז אומר הרב נבנצל, הרב של הרובע היהודי, אומר שעל הבגדים של הגויים היה להם כל מיני שמות של עבודה זרה.
עכשיו, הגוי רצה שהיהודי ייקח את הבגדים האלו, את הכלים האלו שהיה עליהם שמות של עבודה זרה. כי הם חשבו והם האמינו שהכוחות האלו של העבודה זרה זה יעכב את היציאה של היהודים, זה ישבש להם את הדרך, כמו שפרעה אמר. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, בגלל בעל צפון. אומר אבל, הגמרא אומרת בעבודה זרה, בדף נ"ב, יהודי לא יכול לבטל עבודה זרה. גוי יכול לבטל עבודה זרה שלו. אם היה לגוי עבודה זרה, והוא התעצבן על העבודה זרה שלו וניתץ אותה, שבר אותה, ביטל אותה. אבל גוי לא יכול לבטל עבודה זרה של יהודי. זה אי אפשר לבטל. עבודה זרה של יהודי לא בטלה לעולם. זאת אומרת, נפלא מאוד, תראה. הקדוש ברוך הוא אמר להם, תיקחו את הבגדים, את הכלים, תיקחו מהם בהשאלה. למה? כי במכת בכורות כתוב, כל אלוהי מצרים יעשה שפטים. אז כתוב שכל הצורות הדמויות של העבודה זרה התנבסו. אם זה היה של היהודי, אם היהודי היה מקבל את הבגדים האלו במתנה, זה עבודה זרה של יהודי. עבודה זרה של יהודי אין לה ביטול, אז היא אסורה לעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תהיה שלך, שתוכל להשתמש בה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, קח את זה בהשאלה, זה עדיין של הגוי. אני אעשה שפטים, ממילא אני מבטל את העבודה זרה, עכשיו אתה יכול לקחת את זה. וזה מה שכתוב, היוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטם כושל. מה זה אין בשבטם כושל? הם לא נכשלו בזה שהם לקחו את הכסף והזהב, כי זה לא היה עבודה זרה. היה ביטול העבודה זרה הזו. אנחנו נמצאים בחודש שבט, ואין בשבטם כושל. חודש שבט יהיה בעזרת השם, כמו המזל של חודש שבט, מזל דלי, יזל מים מדלי יב, מים ראשי תיבות, מלא ידינו בברכותיך, ועושר מתנוס ידיך. נזכה בעזרת השם, להתחזק באמונה, והקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של טובה וברכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. כשיצא הכוכבים, אז הם התחילו לאכול. היום בעזרת השם, בלילה, על סדר הלימוד של התהילים, זה הלילה השלישי של השבבים, אשרי הזוכה. רבי חנניה בן הקשר ויצא כדי לזכות את ישראל. סליחה, זה יכול להגיד תורה ומצוות שנאמר, לא יחפש למען צדקו, כבדיל תורה ויעדים. יום בלילה. גם תדע שלהם הבא, על מה זה מרק כמותך, הימים ברוכה, אנחנו נקרב את זה, היום יכול, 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 Thank you.